שלום לכולם, כאן אבי קייזרמן מגיימרס פרק, וזה הולכת להיות פינה חדשה שלי שבה אני משחק משחקים שאני אוהב. היא סוג של פינה הפוכה מהפינה של גיא, שלבד בחושך. אז אין לי עדיין שם בשבילה, אני אשמח אם אתם תעזרו לי למצוא השם, ובסוף אנחנו נחליט על איזשהו שם, או זה ביחד, או שאנחנו נמצא, או אני אמצא שם לבד כבר, או לא משנה מה, אבל אנחנו ננסה, ויהיה מגניב. בלי קשר זה, גם בתוכנית שלי יהיו פרסים לפעמים, לא תמיד, לא כמו אצל גיא, אבל יהיו פרסים. וזהו, אז יאללה, בואו נתחיל. אז המשחק הראשון שאני רוצה להתחיל איתו זה Owl Boy, שזה משחק יחסית חדש שיצא בתחילת החודש. הוא מסוג המשחקים שאני, מבחינת הוויזואלית שלו, מבחינת מה שיצא לי לראות ממנו, הוא מאוד בקטע שלי, אני מאוד אוהב. אז בואו נתחיל. אז אם גיא אהב לשחק משחקים, אוהב משחקים שהם משחקי אימה ביזרים כאלה, אני אוהב משחקים שהם קצת יותר שמחים. ריברד. אקזולטד. ווייז. He's about to be ours, aspire to be. באמת? Over the centuries, we have worked hard to build up the respect that people have for us. אוקיי. סבר שהנשופים עובדים קשה מאוד כדי שאנשים יעריכו אותם. And as times get harder, you too, as my students, shall carry the weight of owlhood upon your shoulders. פשוט, תוכל לשחק כזה נראה. That you are already a fine young owl, Otus. השם שלי זה Otus. In time, I will mold you into the spitting image of myself. Cool. אבל הוא נראה קצת עם הזקן. No need to look so nervous. הוא יודע שאני nervous לגבי לראות כמו. Hey. This is a great moment for you. Okay, נכון. Despite being born as a mute under my... Oh, today you will become one of the pillars of our community. מסתבר שאני לא יכול לדבר. Well, I see there's plenty we will have to work on. Okay, נכון. Do not worry, I will straighten you out. הוא ממש רוצה להפוך אותי לינשוף ינשוף, אני רואה. Okay. תמיד רציתי להיות ינשוף. שלא. I'll be honest with you, Otus. You have been doing too well in your studies at all, okay? So I've been thinking that perhaps your talents simply lie elsewhere. בסופו שאני לא כך טוב בלימודים שלי. היי, מבחים אמיתיים! So today we'll be doing some flying. יאללה, בוא נעוף. I bet you've been looking forward to this for a while. Good, אני מחייך! Good, let's close it. All you need to do is to jump off the ground. Okay, then when you're in mid-air, spread your wings and flap them. The owl cloak I give you shall take care of the rest. Opa, יש לי סוג של שכמיה שעוזרת לי לעוף. Go, show me what you can do. יאללה! אוי, אני כל כך, אדונים, אני רק זז ימינה ושמאלה בינתיים ולא עשיתי כלום במשחק. אני כל כך אוהב את זה. זה סוג המשחקים שאני אוהב, אם תהיתם. מה המשחקים שאהבי הכי אוהב? הדברים האלה, הארקיידים, הפיקסל ארט שעשויים מפיקסלים, העיצוב. מאוד מאוד מדבר אליי, הסגנון הזה. זה כי אני זקן. Alright, you're flying. Now try and move around a bit. כן, see the platforms up there. The platforms, okay. Fly up there and land on the island. קדימה. I'll teach you the real tricks. אוקיי, תן לי לעוף לשם. אז אפשר לעוף לאן שרוצים. מגניב. אתם רואים, אפילו שזה עם פיקסלים, עדיין יש כאילו אנימציה כזאת של תעופה, מאחור, פשוט מגניב. איך אני עולה למעלה? אוי, אני לא יכול, אני עייף. Well, Otus, that was some terrible flying. וואו, תודה, מורה. I have to say I'm really disappointed. Most students pick this up instantly. Okay, אני לא כמו כל הסטודנטים האחרים. Tomorrow we'll go back to normal studies. It pains me to see such inept flying. איזה... בגדול, הוא אומר שהוא מוכזב ממני, שאני לא יודע, שאני לא מצליח לעוף, ושרוב התלמידים האחרים מצליחים לעוף, רק אני לא. יפה המשחק הזה. אוקיי, מה? People need our help. אוקיי. Drought isn't as patient with your slugginess as I am. אוקיי. Why have you left the water jug on the ground? מה עשיתי? Pick it up immediately. אוקיי.
אני משחק עם ג'ויסטיק, אבל אפשר לשחק גם עם מקלדת. Hey Gon, you've been slashing the juggernaut. Slashing the juggernaut, okay? Let me check if there's any water left. Okay. Put the jug down here. Okay, okay. Oh. זה כזה. אוקיי, אני צריך לכוון ו... אופס. אוי לא. Told you to put it down, not to smash it. Oh. Are we supposed to bring water to the village now? The villagers now. יש עכשיו בצורת. אז היינו צריכים להביא מים לכפר. I'm not forget this. Oh. I make sure that others are aware of what your incompetence has cost us. בוא נה, מורה הזה? הוא לא מגניב. Do you understand? I cannot describe how disappointed I am in you, Otis. Wow! Leave me, I will bring water to the village myself. I should have just got it, Otis, you have failed me again, and again, and again! Oh! You started the game! There are no lessons! Oh! So, it's broken from me! All you need to do today is to talk to the other villagers, simply enough, right? Even for you. Have them tell you what they think of you and your ineptitude. Oh wow. Don't come back until you משהו. אוקיי. לא הספקתי לקרוא. אני צריך ללכת לווילג'רס ולשמוע מהם כמה גרוע אני. זה מה שהוא ביקש ממני לעשות. בואו. אני לא יכול לעוף. טוק. זה כאילו וילג'ר? נראה לי זה חלום. Truth about you? Are you sure you want to hear it? אתה רוצה לשמוע את זה? כן, אני רוצה לשמוע. מה זה? אוי, לא. אוי, תראו אותו מחבק את השכמיה שלו, הוא כזה עצוב. והווילג'ר רק מלכלך עליו כל הזמן. אני יכול ללכת ליד, זה סבבה. יש פה עוד וילג'ר. You want to know the truth? You mute! won't be able to tell anyone anyway. עכשיו צוחקים על זה שאני לא יכול לדבר. אבוי, כל העיניים האלה מאחור. אוי, וממשיכים לתא... אתם רואים, כאילו, ממשיכים ללכת איתי ולהגיד לי כמה שאני גרוע? אוי, משחק זה נורא עצוב. Why is that nervous, Otis? Of course you have every reason to be, okay. אני לא יכול לשמוע אותם יותר. כולם שונאים אותי. את אוטוס. אוטוס, כן, אני ישן, אוקיי, בסדר, הנה, קמתי, יואו, וואו, funny to wake, are you? We are going to be late, you think I came here to wake you, or you should, or you would have slept for another hour? אוי, לא, רק לא לישון עוד שעה. Get out of bed immediately and meet me outside. אוקיי, הוא רוצה שנצא מהמיטה ואני הולך לפגוש אותו בחוץ. וואו, תקשיבו, אנימציה ממש ממש יפה, כאילו. של... אוי! אני יכול להרים? מה אני יכול להרים? נשתה, בוא נראה מה קרה אם אני שותה. קיבלתי עוד חיים! קול. השיטה קצת... איך להסביר את זה? קצת... צריך להתרגל אליה. וואו! הוא לא טעה ב... זה לא השגר כתיב קודם, זה השם של המקום, וילי. וילי. וילי? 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 כן! דונזו... גדע אפיר. הוא טוען שהסתכלתי למעלה אז חלמתי בקיץ, אז הוא התעצבן עליי עוד פעם. כל מה שהמורה הזה יודע לעשות זה התעצבן. מה המורים בחיים האמיתיים שלי? אבל אתה, מרדוס, we will be keeping watch over וילי. Today, okay. There have been pirates about lately, okay. You know the drill, report to me or the guards if you see anything suspicious. Okay, I'm going to say there are pirates in the area. Question no, and then get to it. Okay, yalla, well, let's get to it, באמת. איזה כנפיים יש לו. Yay! סוף, התחלנו לשחק.
TNT. אה, אתם רואים אותם? רואים שיש מאחורה, כאילו, אין. זה קצת מגניב. הופה, אה, מקבלים נקודת אם אני אהב דרך עם זה, זה נחמד. מה זה? מה קורה פה? אני... אוי, מה זה? אה, תאיבה! קול! אה, זה משחקים... אה, מגניב! ותחילו כל מיני סודות למצוא. מה נראה יש פה? ייי! אוי, מה זה? קונסום. מה קרה אם אני אוכל את זה? יואו! תראו כמה חיים אני מקבל במשחק. תאכל, תאכל. אל תזרוק, תאכל. תהיה חזק. מה זה? אה, מגניב, יש לי גם יכול... אה, יש לי התקפות גם. אני יודע שאני לא יכול לעבור פה עדיין. אני רואה שיש פה עוד. הנה, יש לי גם... אופציה לעשות... להחליק כזה. ידידי... או, שמעלה יש לי גם... אוי, מה זה? זה גזר! גזר. מה זה? גזר אחר! יש! אתה יודע אם זה באמת מלא לי את הפס? נראה לי שכן. לא, זה לא מלא לי את הפס, אז אני אפסיק לאכול את זה. אופה, מה זה היה? אוי! אני אבדוק אחר כך מה זה היה. מה זה? יואו, כל דבר פה אפשר להרים, אה? מעניין מה יהיה השימוש של הכסף אחר כך. מה יש פה? אפשר לקרוא את זה? אפשר. מה נאמר כתוב? וילה פלאזה, לואוור אוטוס רזידנס. למעלה, למעלה זה כזה, זה הפלאזה, ולמטה זה בית שלי, רק הבית שלי למטה. כן, כלום. איך לעשות משהו עם זה? עדיין לא. מה, יש פה דברים להרים. ואני מתרים את זה. ייי! וגם את זה, בוא נראה מה יש פה. מגניב. אוקיי, נראה לי... יש פה עוד דברים, נראה. אה, יש פה עוד משהו בעצם. קול! אז... צריך להגיד קודם, עד שיקחו דברים מיוחדים. אז גם אם משחק את המשחקים המוזרים והביזרים האלה שהוא אוהב, זה המשחקים שאני אוהב, שמשחקים קצת יותר... יותר הרפתקה, יותר צבעונים, יותר... דברים ששיחקתי יותר כשהייתי צעיר גם. כל מה שיוצא משהו כזה, אני מאוד אוהב לשחק משחקים כאלה. כמובן שאני גם אוהב משחקים ביזרים ומוזרים. כמובן שגם גיא אוהב משחקים כאלה בסופו של דבר, אבל בשביל השידורים שלנו זה לא תהיה הפינה שלי של משחקים מהסוג הזה. לא דווקא תמיד יהיה פיקסל ארט, אבל קצת יותר שמחים. משחקים קצת יותר, או בתיאוריה יותר שמחים. בוא נראה מה יש פה. מה זה? זמן. הוא לא יודע מה זה, אוקיי. אתה לא יודע, אז אתה לא יודע. יש פה? כלום. היי, מי זה? היי, באדי! היי! היי, מן, keep watching today, אוקיי? Maybe you want to do something later, אוקיי? Others and Gedi, the unstoppable team! Yes! Gedi! חבר שלך, חבר אחד. No, we should take that trip to Advent today. אוקיי. Let me know when you're done for the day. אוקיי. I'll be here fixing this cannon. Gotta be prepared for anything, right? אז נראה שגדי הוא טכנאי שעובד. על... מגניב. עובד על... על הדברים ששומרים על העיר, כמו התותח הזה. ייי. מי זה? מה נדבר? היי, לידולדוס!
Looking for pirates? Can. I think I've seen some. Okay. So then, where's lookout point? Okay, maybe check it out. Okay. So there's a troublemaker around village. It's not you, is it? לא, זה לא אני. מישהו קונה לו את הבונגוס והוא מנסה לברר מי זה, והוא חושב שזה אני. אוקיי, אנחנו נעצור בנקודה הזאת, כי אני לא יודע עוד כמה רחוקים הפיראטים, ועבר מספיק זמן, אז אנחנו נעצור הפעם. אני אעלה וידאו בקרוב של פרק 2 של התוכנית שלי. תחשבו על שם, תרשמו לי בתגובות למטה איזה שנראה לכם הכי מגניב בשביל הסדרה הזאת, שזה לא לבד בחושך, כי אני פה באור. וזהו, ויהיה מגניב, אז אם נהייתם בוידאו, תחצו עליי לייק, שייר, סאבסקרייב. אנחנו נשחק את המשחק הזה עד הסוף, זה יהיה פלייטרו שלם, כמה חלקים שלא יהיה, בדיוק כמו הפינה של גיא, אז מגניב, אז תודה רבה שהייתם איתי, עד הפעם הבאה, יאללה ביי!